אני שמח ניגש להיות כאן איתכם. אני רוצה להזמין אתכם למסע אישי. מסע מוזיקלי שנולד מתוך השאלות והחיפושים שלי. אולי בתוך המסע הזה כל אחד נמצא את המקום שלו. אני אפתח בשיר של זלדה, לכל איש יש שם, שאותו הכנתי עבור תוכנית הלימודים תלמי. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. אבל השם שלנו זה לא רק ניתן לנו, זה דבר שם, זה דבר שנבנה, מתעצב ונחשף דרך הדרך שבה אנחנו בוחרים ללכת. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו הערים. לכל איש יש שם שנתנו לו הערים ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו מזלות ונתנו לו שכנה. יש שם שנתנו לו חטאיו ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו ונתנה לו נתנו לו תקופות השנה ונתן לו עברונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו מותו. למרות שחלפו אלפי שנים, משורר תהילים, דוד המלך כך מקובל, עדיין מצליח לרגש. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות, בעברתו יסח לך ותחת כנפיו תכסה. התחושה שיש מישהו, שיש משהו שמלווה, תמיד מלווה אותי לכל אורך חיי, נותנת להם כוח ומשמעות, וגם יש פה הרבה חברים וחברות מאוד קרובים לי, שממש אמרתי, אתם באים היום, אז לכולכם, באמת, תודה רבה. יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן, אומר לאדוני מחסים מצודתי, אלוהי אבטח בו. יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן, אומר לאדוני מחסים מצודתי, אלוהי אבטח בו. כי יצילך מפח יקוש, מפח יקוש, מדבר הטוב, דבר הטוב יעזרך ותחת כנפיו תכסה. כי
יקוש ליבה, יקוש מדבר החור, דבר הטוב יעזך בתחת כנפיו ותעשה. הנה יצילך מפח, יקוש מפח, יקוש מדבר החור, דבר הטוב יעזך ותחת כנפיו תחסה. וואו, אתם שמים לב שאני נורא מתרגש. תודה, תודה. מדוד המלך אל בנו שלמה, המשורר הגדול של שיר השירים, של שירת האהבה שבמקרא. בימי חז"ל התקיימו דיונים האם ראוי ששיר השירים ייכלל בקנון הזה, בקנון של התנ"ך. דווקא מפני ששיר השירים זה שיר אהבה, חושני, אמרו, זה ייכנס לספרי הקודש. ואז רבי עקיבא יצא להגנתו ואמר, צריך לקרוא את זה כמשל, אהבת השם לישראל, וכך מובא במשנה, במסכת ידיים, כל הכתובים קודש, שיר השירים, קודש קודשים. בשבילי אהבה איננה רק משל, היא דרך חיים. והחושניות שבשיר השירים מאפשרת לנו לחוש את יופיו של העולם ואת נימי הלב. ליבבתיני אחותי כלה. נעבור לשיר ליבבתיני אחר שנכתב בעצם כמחווה של נעמי שמר לנעמי פולני.
נעמי פילני הייתה זאת שאתם תרנגולים, והפיקה את כל הדברים, את כל השירים היפים של ארץ ישראל, והיא הייתה גם אישה מורכבת. אבל מבחינתי השיר הזה הוא הרבה מעבר לזה, הוא משקף בעצם את המורכבות של החיים שלנו בארץ הזאת. על יופייה, על פצעיה, אם את נשוקה וחבוקה וחשוקה. אם את חבולה וגזולה ועשוקה, לא אתוש אותך ולא אשכח. ליבבתיני כך או כך, נעמי שמר. לפעמים את עיר, לפעמים את ארץ, לפעמים את חזור שרה. בתתראים, רגע שוב מסתרת, מתרחקת כאשר אקרא. לפעמים אחרות, לפעמים את אין לי, לפעמים את אכזב הקשה. רק אותם נחמוד ואחרת אין לי, ליבבתיני את אותי קלה. אם את משוקה וחבוקה וחשוקה, אם את חבולה וגזולה ועשוקה, לא אתוש אותך ולא אקרא. ליבבתיני כך או כך. לא אחד העז להתכנס בה ולגדף אותך ולבזות, אבל אני לך לא מתבייש בה. ליבבתיני בכל זאת. לפעמים נבל, לפעמים מתבעת, לפעמים את סופו התחלה. ותמיד הנה חידה בלתי נרגעת, או חלום או בקשה. לפעמים ידה לזמות בסרט, מתמגרת לי בבטחה. ואני שואל, לאן את ממהרת? ליבבתיני כמו שאת. אם את משוקה חבוקה וחשוקה, אם את חבולה וגזולה ועשוקה, לא אתוש אותך ולא אקרא. ליבבתיני כך או כך. אין לו אחד העז להתכנס בה ולגדף אותך ולבזות, אבל אני לעד לא אתבייש בך. ליבבתיני כך או כך. לפעמים את עיר, לפעמים את ארץ, ליבבתיני כך או כך. השיר הבא הוא שיר שנכתב מתוך כאב, מתוך מקום, מתוך משבר. בראשית המאה ה-12 אני פוגש את רבי יהודה הלוי. לא אז, לא במאה ה-12, אבל היום. ולפי רבי יהודה הלוי כותב שירי חשק. אחד מן הסוגים שלקחה השירה העברית מן השירה בימי הביניים, מן השירה הערבית. לא נראה לי שיש שיר שמצליח לתאר באופן צורף כל כך מה יכולה לעשות עופרה, כלומר נערה, אהובה, לעשות באהובה, באהוב שלה. העופרה בשיר הזה מכבסת את בגדיה, ובמה היא מכבסת אותם? בדמעותיו של הדובר, והיא שותחת אותם לשמש, לשמש זוהרה. אין לה צורך במי מעיינות, וכשיש לה את דמעותיו למכביר, ואין לה גם צורך במייבש כביסה. כמה כואב שהוא עדיין חושב כך שיופייה הוא כשמש. עופרה תכבס את גדיה
בגדיה ומדיני תכבס את בגדיה בגדיה ומדיני ותשתכם לשמש זוהרה לא שאלה מהעיינות לא שאלה עם שתי עיניים ולא שמש ליומי בגדיה את בגדיה במעילים ותשתכם לשמש זוהרה לא שאלה מהעיינות לא שאלה לשתי עיניים ולא שמש ליומי תודה לכם על הסבלנות ועל אני מעביר אתכם בהכנסה של שירים שהלחנים שלהם חדשים. השירים לא תמיד כל כך חדשים, וחלקם יותר קשים, חלקם יותר קלים, ואני ממש שמח שאתם נמצאות פה איתי. השיר הבא עוד מחכה לגשם, שעל שמו המופע קרוי. זה שיר שבעצם אפשר לקרוא לו אהבתי אותך. זה שיר של תרצה אתר, שהוא מתאר את הכמיהה לאהבה ולאהוב שהחזיק. ואף על פי כן, למרות האכזבה, היא ממשיכה לחכות לו, כמו שמחכים לגשם. גם אנחנו מחכים לגשם בכל המובנים, כמהים אליו ומתפללים. מחכה לגשם. את הערב יבוא גשם וזה יהיה לי גשמי הראשון אדמה נשכחת חמה לי ושרה אדמה שכולה צמאון אני מחכה לגשם, אני מחכה לך אני חלשה ונרעשת אני אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך אני מחכה לגשם, אני מחכה לך אני חלשה אני אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך
אומרים, אל תאמרי דברים כאלה. מי יודע מה יש בליבו, אבל לי לא אכפת, הוא נחוץ לי כל כך, ואני בטוחה שיבוא. לחכות לגשם, אני מחכה לך, אני חלשה ונרעשת, אני אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך. וגם לא יבוא בוודאי את פרחיי הקטנים, אז השקעתי לבד והנחתי ראשי על כתפיי. אז מה אם לא בא בעצם, עוד יש אחרים אותך, רק לגשם, אבל אהבתי אותך, אהבתי אותך, אהבתי אותך. תודה. שאני עומד בזמני, השירים עוד מעט ילכו ויהיו יותר קלים, אלה השירים שעליהם שפכתי דמעות, והשיר הזה הוא באמת דוגמה מצוינת לדבר הזה, כי זה שיר שהלחנתי בעצם לפני 15 שנים. מצאתי שיר נפלא של לאה גולדברג, אבל הלחנתי בית אחד שלו. במשך 15 שנים לא הצלחתי לסגור ולתפור את השיר הזה. הוא הרגיש לי שהוא בדרך, אבל בדרך, הוא עוד לא הגיע לנקודה. ועכשיו לקראת המופע אמרתי לעצמי, לשלב אותו במופע, לא לשלב אותו, אבל משהו הכריח אותי לעשות את הדבר הזה, לבוא. אז לקחתי את כל הבתים של השיר וניסחתי אותם מחדש, ארגנתי אותם מחדש. וזה הפך להיות אחד השירים שאני ממש מזדהה איתם ואוהב אותם. זה שיר שמדבר על מחר של לאה גולדברג, וגם כאן אנחנו מוצאים משהו שקשור לאהבה. יש פה קלה שדוברת, והקלה של לאה גולדברג היא מקורית, יש לה תמונה מאוד מעניינת של איך היא רואה את הצעת הנישואים שנולדה מתוך הדמיון, מהכמיהה שלה. יש כאן טבעת זהב שהיא נמצאת עמוק עמוק עבודה במי הנחל, והיא מועלית מן המצולה. יש פה איזו הבטחה לאהבה, כמו, יש פה גם ציפור שנלכדת רק לרגע כדי להשתחרר. כאילו, גם האהבה עצמה מחפשת חירות. בתוך כל אלה נרקמת תקווה שקטה, כמעט מאוססת, לאהבה שתבוא. אולי מחר, אולי מחר.
הרי את מקודשת. מחר בערב יהיה בשמיים לבלור, ואתה תביא זמיר מזמר בכלום, תתלה אותו בחלוני המלא כוכבים, נשמע שיר אחד ושחרר הציפור לחופשי. תתאספנו בהיקפה ואנחנו לא נהיה עצובים, שאהבה נפשי מחר יהיה ערב היפה וליבו ערבים. אולי מחר אני אהיה יפה מאוד, ובשחור ראשונך אהיה לבנה, אהיה לבנה, ותראינה עיניך, כי אני יפה מאוד, ומצחי טהור כאור הבנה. צעירה מאוד, אהבתי מהירה מאוד, ואהבתך כמו חזרה ממך לביתך, נתון על השב ממך, מחר שאהבה נפשי, מחר שאהבה נפשי, אולי מחר. אהבה בעיניי היא אחת המתנות הגדולות שנתן לנו אלוהים, אבל כמו שכתב אריך פרום באומנות האהבה, אהבה זה לא רק רגש, זה התאהבות, או התאהבות, זה דרך לחיות את העולם. זה דרך קשב, אחריות, מסירות, זה יכול להיות אהבת אדם, אהבת אלוהים, אהבה בין איש ואישה, ובכולם היא נוגעת באותה שאלה עמוקה. איך אנחנו יוצאים באמת מעצמנו ואיך אנחנו פוגשים את האחר, את הזולת? פרום כתב שאהבה היא גם התשובה השפויה, המספקת ביותר לבעיית הקיום האנושי. בעיניי היא גם זו שמעניקה לעולם עומק, אור ומשמעות. והשיר הזה נכתב כשיר חתונה לאהובתי, לרעייתי, לאשתי טניה, שאחרי שניסינו למצוא 12 בייביסיטרים ובייביסיטריות, אף אחד לא הצליח. אז שיר החתונה שלנו, אני מקווה שתאהבו, בדרך כלל אני לא כותב מילים, אבל הפעם זה כן. אור, בבקשה. ראיתם? וכשתצאי, מלאכים ילבו, וכשתצאי, מלאכים ישמרו, וכעס ואב, ומיתר ינהיג קולו. וכשתצאי, מלאכים ילבו, וכשתצאי, מלאכים ישמרו, ושמש וכעס ואב, ומיתר ינהיג קולו. בואי קלה ורגל קלה, רגלך תברוק על הארץ, וסיר וקימה יעידו בקול, כי בא קירת מועד. סיר וקימה יעידו בקול, כי בא
עלייך, ואהבתך בואי נעלה, וכשתבואי מלאכים ילכו, וכשתבואי מלאכים ישבו ויאמרו בואי, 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 בואי קלה, בואי קלה ברגל קלה, רגלך תמרוד כפיים, וזיר ותקמה ירים הכל, כמעט כמעט נועם, וזיר ותקמה יגידו בכל, כמעט כמעט נועם. הפניה זה שלך אלייך באהבה, זה שאתה כאן. בשירי הילדים, אני מלחמה נגד השעון, אבל זה רגיל אצלי. שאלה איך ממלאים 50 דקות או שעה בדיוק. זה אומנות. לא יודע אם נצליח. בשירי הילדים של לאה גולדברג מצאתי שיר. השיר הזה נראה תמים, ויש פה רעיון עמוק. דרך הסיפור של סבתא שטובה, סמלה של תכלת לשמיים, יש כאן כמיהה אנושית. הכמיהה האנושית אולי יהודית במיוחד, זה הניסיון לתקן את העולם, לתפור לעולם, לתפור לו סמלה חדשה, סמלה יפה, שלמה יותר. דווקא דרך שיר הילדים הזה נחשף רעיון גדול, שהשבת היא לא זמן רק שהיא בלוח השנה, אלא היא סוג של פעולה, מלאכה, יצירה, משהו שמישהו צריך לטוות ולהרוג, ממש כמו מוזיקה. אולי גם אנחנו כמוזיקאים עוסקים בדיוק באותה המלאכה, אנחנו טובים צלילים, בתקווה להלביש את העולם, ולו לרגע או לשעה, ביופי אחר. השיר אגדה של לאה גולדברג. המוטיב שאתם תשמעו בהתחלה זה המוטיב של אותה הסבתא שטובה גלגל התביעה. בעמק ירוק סבתא טובה יושבת דומה והליל וטובה, טובה והורגת בתים, מקפלת לקפור לשמיים, סמלה מפוארת. ביד מצומקת רועד המנור, שתי בערב תכלת ואור, סובב הגלגל וגדל הבת, לובשים השמיים שמלת שבת. צוחקת הסבתא שולבת ידיים, עמק ירוק תחת תכלת שמיים, על ראש הגבעה צמרות רועדות, מארץ אחרת באות חסידות. באות חסידות וחוזרות במעוף, סבתא בארץ שלנו עצוב, סבתא בארץ שלנו אין חול, לובשים השמיים סמלה של חול. אוי, קרע על קרע וטלאי על גב טלאי, אפור ארום וקרח חגי. סבתא את כל החוטים מקבלת, סבתא אוספת את בר התכלת, סבתא הולכת לארץ אחרת, לקפור לשמיים סמלה מפוארת. תופרת בלילה, תופרת ביום, וירוק העמק ובהיר הרום, לבשו השמיים סמלה כחולה, בכל העולם שבת גדולה.
לכל באמת החברים, לדקנית, שממש נורא שמח שבאתם כולכם, באמת, ממש, בטח התלמידים, אבל תדעי שעשיתי איתם הסכם, אם הם לא מגיעים, אין להם ציון סוף סמסטר, לא היה להם ברירה, הם היו חייבים להגיע. אז באמת תודה. על 3 דברים של לאה גולדברג. חז"ל אמרו על 3 דברים העולם עומד, אבל באינטרפרטציה של לאה גולדברג זה הולך ככה. היא מציגה 3 דוברים. דייג, עיקר ואומן. כל אחד מנסח את 3 הדברים שעליהם העולם עומד מנקודת המבט שלו, מהפרספקטיבה אישית, ומאוד, פרספקטיבה מאוד צרה. הבית הרביעי מציג אדם אחר, דובר אחר, האדם הפוקח עיניו. האדם הפוקח עיניו הוא לכתחילה לא מנסה לצמצם את העולם רק ל3 דברים. הוא חוגג את נפלאות אושרו ומלואו של העולם. על 3 דברים. היורד לים, על 3 דברים העולם קיים, על מי הימים, על חופי היבשת, על גיא המצולה, העולים ברשת. אבל העיקר המוביל מחרשה, עומד העולם על דברים 3, על אדמת השדות, על גשמי שמיים, על לחם מוצק, בזיעת אפיים. אמר האומן בביתו הבודד, על 3 דברים העולם עומד, על ליבו של אדם, על יפי הטבע, על ביטוי הצבעים, בצליל ובצבע. אמר האדם הפוקח עיניו, אושרו של עולם הנפלא ומרב, בוקר בוקר נלקח בליבי כברשת, העולם ומלואו המצולה היבשת, ואורות וצללים וחגים וחולים, ומילים וצלילים ושדות שיבולים. בכל צבעי הקשת ותודה, יש שיר חביב, נחמד, מלא אופטימיות, שאליו אני רוצה לקרוא אורח שהוא קיבל את ההודעה היום, א' שהוא חייב להגיע לפה, כי אם לא יהיה לו עסק אישי איתי, והוא גם מנגן על כליה קשה. יורדיי, קבלו את רמי שולר! גם כשהאהבה נדמת רחוקה, או בלתי מושגת, כמו במסע של תרצה אתר, מתגלה האמת כפולה, רכה ומדויקת. היכולת לשאת בתוכנו עולם שלם, עולם שלנו, ובו גם האהבה שמבקשת להתגלות. אהבה, כך נדמה, היא לא רק מפגש בין שניים, היא תנועה פנימית. הכרה עדינה ביופי, בקולות, בנופים שאנו נושאים בתוכנו, עוד לפני שמישהו אחר רואה אותם. מתוך המקום הזה שבו הפילוסופי פוגש את הרומנטי, מתאפשרת גם גישה אחרת עם האחר. לא מתוך חסר, אלא מתוך שפע. לא מתוך ציפייה, אלא מתוך נוכחות.
כשאני פה בקצה העולם איני מחכה, אני פה ככה סתם ובעצמי הולך על מנוחה, אז גם לי יש עולם בשבילך. אנחנו ממש ככה מתקרבים לסוף המופע. בשירים האלה אתם גם מוזמנים להצטרף ולשיר, אלה שירים שאתם מכירים. אולי אספר לכם מראש מה הם. מהשירה האינטימית של אהוד מנור ועד השירה הטרובדורית, המחויכת והחכמה של יוסי בנאי, בלחניהם של מתי כספי ונעמי שמר. נעמי שמר. שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת הזווים נעשה ניגון שרואה. אם תקשיב היטב אתה תשמע קולות ולחשים אשר עולים בחדש ניגשים אל סף הנשמה, קולות העשב והאדמה, כל מה שרוחש מתחת לפרחים ומה שמלחש העשב לשיחים ומה שמתרגש לצמות עצים. אם תקשיב היטב אתה תשמע כנפיים מפלסות, קריאות עורר והילולי פרסות ברוח החמה, קולות העשב והאדמה, ממה שמלחש העשב לשיחים, ממה שמתרגש לצמות עצים. וכשהלב מן השירה מתמלא הוא משתוקק כארץ ישראל. אור גדול אזי נמשך והולך מרשתה של הארץ עליו, ומשירת העשבים נעשה ניגון שרואה. אם תקשיב היטב אתה תשמע תזמורת חמישית והבטחה לבוקר בראשית של אור ונשמה, קולות העשב והאדמה, כל מה שרוחש מתחת לפרחים, מה שמלחש העשב לשיחים, מה שמתרגש לצמות עצים. לה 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 לה, קולות העשב והאדמה.
יש לי פה סימן. יש לאחר מכן קונצרט יוצא מן הכלל, שאם תוסיפו רק 20 שקלים, אתם תוכלו גם ללכת גם אליו. אמרתי את זה בסדר? אז אנחנו ממש ככה, מה זה? זה ממש כדאי. אוקיי, אבל יש התלבטות בין שני שירים כל כך יפים. אפשר שניים? כן. אוקיי, אז יופי, אז אתם מוזמנים, יש לכם גם את המילים בתוכניה. אוקיי, ברוב אהבה. אוהב אותי, תמיד הוא אומר לה, חוזר ואומר לה, כמה היא אלוהית, כמה היא אלוהית. שענק אוהב על ענק, תמיד הוא אומר, חוזר ואומר לה, כמה את עדינה, את כל כך עדינה. ורק אני ברוב אהבה שותק, ורק אני ברוב אהבה שותק, ורק אני ברוב אהבה שותק, ורק אני ברוב אהבה שותק. שעזבו, אוהב אותי, תמיד הוא אומר לה, חוזר ואומר לה, מכולם יחדים, מכולם יחדים. שאפילו אוהב את הפינה, תמיד הוא אומר לה, חוזר ואומר לה, בואי בואי קלה, בואי בואי קלה. ורק אני ברוב אהבה שותק, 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 ברוב אהבה שותק, ורק אני ברוב אהבה שותק, ברוב אהבה שותק, שותק. אתם רוצים לסיים, אנחנו בשיר האחרון, קיצרתי. אני רוצה להודות על הגיטרות. סליחה, גיטרה אחת, נכון? בדרך כלל נגן על כמה ביחד. אז קובי פז! על החליל ועל המלודיקה, רובי ויידגר. על התופים, אור בניינים. להקשה, רמי שולר. פרדי קוגן שבלעדיו, סאונד, הפקה, הקלטה, בלעדיו שום דבר לא יכול. רמי, בוא תצטרף לשיר האחרון. וההפקה, אוצר תרבות ודוקטור יובל רבין, אוניברסיטת בר אילן, כל חבריי ותלמידיי, שיר אחרון ואתם רצים מכאן למופע השני. רמי, אתה מוזמן אם אתה פה? יש, כן, ספירת מלאי של, בזה אנחנו נסיים, יוסי בנאי, אבל השיר הזה ממש משקף את הדברים, ויובל הוא חבר יקר שלי, ויש קונצרט שעומד להתחיל. אוקיי. 1, 2, 3. מוזמנים להצטרף. מדינה אחת במים ים ואגם אחד וכנף אגם שמש אחת עגולה עם חכם ומלסת גדולה ראש אחד ושלוש גדולות ושמעה ימיר ושישה עלייה גדולה ואבק גדולה שמושלות שנתיות ואבק וגדילה לא של סלון ולא של אופנה רגע ביטחון 30 ימי מחלה וגדול בגליל וקונצ'רטו וחליל וחצי ושר אלופים
אחד, עתיד מסביב ליבי הראשון, עצוב בשני מסביב. ידעו בחדשה, שנים של הקשה, ומי שרוצה עצמאות בבקשה, חמור כאן, עדיפה תרבה, אתגר אחד לשחק. חיילים שלושה, עייפים הם במשלט, ושירים ילדים צוחקים במגרש. שלושה צילום יצאו לחופשי, עשינו עולם אחד, החודש השלישי. יום הילד יום אני, ביום השנה, בגיל 24, עדיין עונה. מדינה אחת פעמה עם ים ואגם אחד וקטן גם. שוב תודה לפרדי על הסאונד, לצלם שלנו, לכולכם. ואני רוצה לחזור להזכיר שלמטה היום הנפלא הזה וההפקה הנפלאה הזאת ממשיכה, יש קונצרט של זמרי מדריגל ואתם מאוד מאוד מוזמנים להמשיך, ומי שרוצה חיבוקים אפשר לבוא עכשיו. תודה רבה ותודה על צלמים.